אוקיי, okay, הנה יש איתנו כאן, מישהו אולי תעשה לנו גם על הדרך, יכול לעשות לנו טיפול בתוך הפאנל, בתוך הימין. עופר רוסברד הוא פסיכולוג קליני, והוא עבד עם אמן. והוא דיבר על ממש, ואני זוכר, קראתי את המאמר שלך בתחילת המלחמה בארץ, רק אחרי הייתי עוד כתבה במקור ראשון וב-12 על הטעויות המבניות שהן קשורות גם, שהן קשורות בכלל, איך נקרא זה, בתפיסת עולם נפשית וכו'. ואתה רואה גם פה את הוויכוח, כאילו, שאני כאילו כביכול, אני פה השמאלני של הפאנל, כדי לתת את הזה. אז אולי אתה עכשיו תהיה יותר שמאלני ממני, אבל כן, אבל תבין, אנחנו... אבל אנחנו חוזרים באמת למודיעין. כמה יש לנפש, כמה לנפש, אליה אומר את זה מהכיוון שלו, כמה לנפש יש משמעות בדרך שבה אתה מפרש את המציאות? הכל. הכל, הכל מתחיל בנפש ונגמר בנפש. אתה יודע, אתה מביט על עובדות, תצפיתניות, 8200, ואתה לא רוצה לראות מה שאתה רואה. למה? כי אתה מדחיק, כי אתה לא מוכן לקבל את זה, כי אתה אולי חושב, מתנסה ואומר עבודה ערבית, אבל הנפש, שאתה רואה שחור ואתה אומר זה לבן, זה רק נפש יכולה לעשות דבר כזה. אז אוקיי, בוא נלך לנפש הזאת, שרק היא יכולה לעשות את זה. כי אתה היית שם, כן. אתה פגשת, אתה תסביר. תן לי, אני לא מקווה בשביל, לא בשביל איזו השמצה צהובה, אלא באמת כדי להבין את ה... להבין איפה ראיית המנהרה, איפה הדפקט. איפה הבעיה? יש שתי בעיות. הבעיה אחת מאוד קל להבין, אנחנו, וזה לא רק עכשיו ולאורך השנים, לא מבינים את החשיבה הערבית. אתה בטח תסכים איתי. לא מבינים. אני כתבתי על זה 5 ספרים, שדרת הצופן התרבותי, שהוציא אוניברסיטת בן גוריון, עבדתי הרבה מאוד שנים עם ערבים. אתה יודע, במונחים פסיכולוגיים אני יכול להסביר את זה, זה לא יגיד פה כלום, אבל בשורה התחתונה, אנחנו... לא קולטים. אנחנו, מה אנחנו עושים? אנחנו משליחים עליהם את החשיבה המערבית המודרנית שלנו, חשיבה אנליטית. מספיק לראות מה שאיראן... הנה, הוא גם אומר את זה, הוא קורא לזה סושי וחומוס. אנחנו מסכימים, למרות שאנחנו... לא, אבל אני רוצה להגיד לך יותר עמוק מזה. אני רוצה לקחת אותך לא יותר עמוק, אלא בוא נרד, בוא נלך עוד. אבל אני רוצה להגיד לך, זה רק פן אחד, יש פן שני, אני רק אגיד אותו. הפן השני גם אנחנו לא מבינים את עצמנו. או, אני אגיד לך למה, כי זה הכלל הראשון, אתמול הזכרנו את זה, הכלל הראשון של סנצ'ו בספר המלחמה שלו. אם אתה לא מכיר את עצמך ולא מכיר את האויב שלך, אתה תפסיד בכל הקרבות שלך. אז לא, צריך פסיכולוגיה בשביל זה, אתה רואה? לא, זה כאילו זה דבר אחד, לא, אנחנו לא מכיר, אני אגיד לך מה. אני אומר, אנחנו גם חלק מזה, נגיד למחנה שלי, שאנחנו חשבנו שאנחנו, אתה יודע, יש לנו איזה אמונה, צהל יכול כאילו לקסח פה את כל הצבאות באזור, זה קשה. זה פתאום חסר, אתה צריך לבנות אוגדה מאלתורים תוך כמה ימים, וגם זה לא מספיק. אז גם אנחנו, אז כולנו נמצאים פה בסוג של מה, wishful thinking, אני מדחיקים כל השעה עד שזה מתפוצץ. מאיפה אני אתחיל? תראה, אני אביא את הדוגמה שאני מביא אותה, אני יושב מול הבכירים שם באמ"ן, ואני אומר להם, חלק מהם, בואו תעצמו רגע את העיניים ותחשבו על סנואר, ותגידו לי מה אתם רואים. אתם יודעים, כשאתה עוצם את העיניים, אתה בעצם שובר את החשיבה הלוגית ואתה רואה בתמונות. בתמונות יש רגש. ואז מתחילים להגיד לי, בכיר אחד אומר לי, אני מאוד מעריך אותו. אחר אומר, הוא דמות אבא חב. תקשיב טוב, רגע, לא. השלישי אומר, הוא מסכן, רודפים אחר, הוא מתחבא. והרבי אומר, אני כל כך שונא אותו, ואני לא מבין את החיילים שלי שאומרים שאי אפשר לעשות נגדו כלום. עכשיו, כל אחד נותן המלצה אחרת איך לעבוד עם סנואר, בהתאם לעמדה הרגשית שלו. עכשיו, עד שאני לא בא כפסיכולוג, הם לא מודעים לזה שיש להם עמדה רגשית, זה ממליץ ככה, הוא בטוח שהוא... רציונלי, הוא חושב. בדיוק, קוראים לזה דיסוננס קוגניטיבי, קוראים לזה רציונליזציה. רציונליזציה זה מנגנון שבה אתה מנמק בצורה הגיונית עמדות רגשיות. זאת אומרת, הם בכלל לא מודעים. אפשר שאלה גסה? זה קשור במקומות שהאנשים האלה באים? לא גסה במובן הגס, אלא כלומר, אם נניח בן אדם חובש כיפה, יחשוב, נגיד אחד, נגיד אליהו יוסיאן כזה, אבל עם כיפה וזה, הוא יהיה זה שיחשוב שונה על סינואר או זה, או שזה לא קשור מהעולם התרבותי שאתה בא ממנו. לא, אני חושב שהעמדות הפוליטיות כן קשורות. אוקיי. צריך להיות מודעים גם לעמדות האלה. נכון. אם אני נותן המלצה, אז... תהיה מודע לזה, מאיפה זה בא אצלך. אם אני בא מבית ספר בצהלה או ברמת השרון, נניח, כמעריך, או אם אני בא מ... לא יודע מה, זאת אומרת, אני מניח, תראה, אני אלך לדוגמה הכי קיצונית, אני אביא, ולא לזלזול, אני אביא מישהו שעובד בשוק, במחנה יהודה, עובד עם ערבים וכו'.
בהבנה. מי יבין יותר את העולם הערבי? אין לי שום ספק, זאת, אני אומר משהו, אנחנו מכללים עכשיו. אני בכלל, אני רוצה הכללה. כן, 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 כן. בהחלט, אני חושב שהימין, בגדול, מבין יותר את העולם הערבי מאשר השמאל. זה כמעט פרדוקסלי, כי השמאל מוכן לתת יותר, הימין מבין, ואני יכול להסביר את זה מבחינת... תסביר, תסביר, למה? כי אנחנו מאמינים כמו... לא יביאו אותך יותר להרצאות. תשמע... הנה, הגיע לערוץ 14, פה רק לעלות. תשמע, ששואלים אותי אם אני ימני או שמאלני, האמת היא שאני לא יודע. אני חושב שיש דברים שאלה צודקים, יש דברים שאלה צודקים. אני כן חושב שיש משהו בימין... בוא נגיד ככה. יש משהו בשמאל שהוא מדחיק תוקפנות. מדחיק תוקפנות. העולם בשבילו זה עולם רומנטי. זה המערב המודרני. אין תוקפנות, יש... אנחנו אמפתיה, אני אחר... הדחקה של תוקפנות. לא ראינו את זה בהפגנות של המחאה. יכול להיות שמדברים על האוים השני, בתוך העולם הפנימי הישראלי, ראינו עוינות קשה מאוד. או, סליחה, אני חייב להגיד פה שהם רואים רק תוקפנות בצד... בצד של הימין הישראלי. תראו, כן, אני... חבר'ה, תצאו רגע מהמשקפיים. לא, אני יוצא מהמשקפיים, אני אומר, אבל הם כן מזהים, זאת אומרת שיכולה להיות... אוקיי. בקיצור, הם לא רואים את התוקפנות של הערבים, הם לא רואים את זה לאורך השנים. אתה יודע, לזה אני מדבר. הם... מה זה חליף? חליף היה מחץ צנחנים, היה מפקד בעד אחד, הוא ראש אמן, היה ראש איזה, הזרוע המבצעי. שהוא אומר... אמור לתת את הדברים, הוא כרוך בעולם, וזה ישפיע על ההחלטה שלו באופן שהוא אפילו לא מודע לה. בדיוק, בדיוק. החשיבה שלנו הרבה פעמים באמן היא מאוד אנליטית. ממיינים את האנשים לפי מבחנים פסיכומטריים, מבחן פסיכומטרי זה כושר אנליטי, מאוד חסר מה שאנחנו קוראים בפסיכולוגיה כישורים חברתיים. אינטליגנציה רגשית. אפשר לקרוא לזה גם אינטליגנציה בדיוק. והצד השני זה חברה מסורתית קולקטיבית שהיא מאוד טובה בכישורים חברתיים. אם אתה היית גדל עם 10 ילדים, ואתה ילד ואתה רוצה סוכריה באמא, והיא לא רוצה לתת לך, אז אם אתה בחברה בערבית לא זה לא, אז אתה הולך לדודה. הדודה לא רוצה, אתה הולך לסבתא. אתה לא בן להסתדר. אתה לא בן להסתדר. אתה לא בן להסתדר בקבוצה ועם סמכויות. אתה לא אינדיבידואל שהכל מתרחש בפנים. אתה כל הזמן מביט חלק חוצה. חלק מאורגניזם גדול. בדיוק, אתה כל הזמן. והכישורים החברתיים של העולם הערבי הם הרבה יותר טובים שלנו. זה גם חברה של כבוד. זו חברה בניגוד ליהדות, נגיד פסיכולוגיה, חברה של אשמה וזה, שאנחנו באים ממנה. אמת. נכון? החברה המודרנית איך? חברה של אשמה, הם חברה של בושה. וכבוד. בושה וכבוד. נכון. בושה וכבוד באים מבחוץ, אשמה... זה בא מפנים, אני יכול לשבת בשירותים, להרגיש אשם. אנחנו כל הזמן אשמים. רגע, אני רוצה להסביר רק את ההבדל. אשמה זה משהו שהוא בא מבפנים. אני לא צריך צופה. לבושה אתה חייב צופה. צופה שראה אותך עושה משהו לא בסדר. זאת אומרת, זה בא מבחוץ. חברות מסורתיות קולקטיביות הן מכוונות החוצה, לכן זה חברות בושה. אנחנו מתעלמים מהסביבה. אנחנו כאילו חיים לבד. מתעלמים. ופה הבעיה. אנחנו... הערבים מכירים אותנו הרבה יותר טוב מאשר אנחנו מכירים אותם. שנייה, עוד דבר. ואני אגיד לך עוד משהו, ואחרי זה אני רוצה לעבור קצת שאלה שקשורה לפסיכולוגיה של אנשים עצמם. אחד, יש משמעות לאופי של המעריך הלאומי, במקרה של נניח של ראש אמ"ן, אהרון חלימה. כלומר, לאופי האישי שלו, במובן הזה נגיד, הרי אנחנו יודעים שהמצגת הגיעה, אנחנו יודעים שידוע לה, התוכנית הזאת לא הייתה זרה לראשי המודיעין. זאת אומרת, הם שמעו עליה. יכול להיות שהם חשבו שאין לזה התכנות וכלום. אני אומר, זה קשור גם באופיו של אדם. תראה, ברור שכן, אבל שאתה רואה שהטעות הייתה פה לכל הרוחב, גם שב"כ, גם אמ"ן, גם מוסד, גם מועצה לביטחון לאומי, אתה... צריך לשאול שאלה הרבה יותר עמוקה. מה קרה לנו כקבוצה, כעם? כי אני חושב שקרה משהו הרבה יותר עמוק. אני פסיכולוג קליני, התפקיד שלי שאני יושב בטופל זה לבדוק את עצמי. ואני שאלתי את עצמי, מה עבר לי בראש לפני השביעי באוקטובר? ואתה יודע, יש 150 אלף טילים של חיזבאללה, ואני תופס את עצמי ככה, אתה יודע, לא נעים להודות. אומר לעצמי, יהיה בסדר. או שיש מי שדואג, או שהטילים יחלידו במחסנים. מה, אני לא רוצה מלחמה עכשיו. נכון, לא, מה אני, זה חרה. אז אני מדחיק. ואני חושב שמה שקרה פה, זה הדחקה של הסכנה שהלכה לכל הרוחב, והגיעה לכל כולל המקומות. כולל הימין, כולל השמאל. כולל הימין, כולל השמאל. דרך אגב, אם השמאל היה בשלטון, לפי דעתי, קורה אותו דבר. כמו שקרה עכשיו. לא, זה... השני באוקטובר. לא, זה ברור שזה... אבל אני... לא, זה לא ברור. אני אומר, לא, זה... בעיניי זה ברור.
מה היה קורה? לא היה קורה. אז לא היה, היו פורצים, אותו דבר. לא ברור. לא, אני מצטער. סליחה. לא ברור. אם היה פה שלטון שמאל, לא היה פה את השנה שעברנו, שהחליש את ישראל. אוקיי, יכול להיות. אבל... אני מדבר על אסון. החמאס מתכונן לאירוע, וזה העניין. וזה חלק מהעיוורון שלנו. כי סינואר, בניגוד לכל היושבים כאן, צופה בנו עכשיו, ומבין כל מילה שאנחנו אומרים. לגמרי. לעומת זאת, לא נתניהו, ולא גנץ, ולא אייזנקוט, ולא אינבל, ולא אראל, ולא אשר. ולא חליבה. ולא חליבה, ולא קפח, ולא מני. אולי אליהו, ואולי מר גורסברד, יודעים ערבית, והם יכולים להבין אותו. אנחנו לא מבינים אותם. והם התכוננו לזה שנים. זה מה שלא הבנו, שהרציונל שלהם הוא רציונל של לפגוע בנו ולהרוג בנו. זה יותר חמור. אנחנו... פתאום היום, אתה רואה, כל כך הרבה עובדות היו. אנחנו צריכים לשאול את עצמנו מה לא רצינו לראות. אתה יודע, שמטופל בא אליי לקליניקה, מופתע, קרה משהו. אני הולך איתו אחורה ואומר לו, בוא נראה, אולי היו סימנים שלא רצית לראות. מה לא רצינו? למה אתה היית מופתע? כשאתה רואה פתאום, אתה מבין שהרבה דברים הדחקנו, לא רצינו לראות. זה לא תרבות הישראלית שלה, יהיה בסדר, יהיה בסדר. זה חלק מההדחקה. לזה כל האסונות שקורות, יהיה בסדר. אז אסון מירון, יהיה בסדר. אז אסון ההוא, יהיה בסדר. אנחנו קוראים לזה הגנות מניות. אתה מרגיש אופוריה, אתה חזק, אתה נהדר, אתה לא מוכן להכיר, והמון דברים אחרים. כן, אתה דיברת על עיריית תוקפנות. אנחנו המצאנו את המושג המפגע הבודד. אנחנו מצאנו מול מושג כזה שפלסטיני שיוצא ורוצח יהודי, הוא בודד. הוא אין לו שום מעטפת. פשוט המצאנו מושג שהוא פשוט מנותק מהמציאות. כשאנחנו לא מבינים שהפלסטיני שיוצא ורוצח יהודי, יש לו משפחה שתומכת בו, יש לו רשות פלסטינית שאחר כך תשלם לו. אז אני רק אחזק את הדברים שלך. אנחנו למשל, אחד הדברים שאנחנו לא מבינים בענייני הסתה, שבחברות מסורתיות קולקטיבית, כמו החברה הערבית, האחראי הוא המסית יותר מאשר המוסת. כי לאנשים אין חשיבה עצמאית. אצלנו בבית משפט, השופט תגיד לי, אתה עשית, אל תגיד לי מישהו אמר לך זה. אמא אומרת לילדים, אם כולם יקפיצו בהגג, אתה תקפוץ? בחברה הערבית אתה תקפוץ. זאת אומרת, אנחנו לא קולטים שהמסית, אנחנו צריכים לשים את ה... את המחבש, את העונש על המסיתים, דבר ראשון, כי זו חברה שאין חשיבה עצמאית, אתה לא יכול לעמוד מול הסתה. היה אבל רגע אנחנו כזה... אנחנו מחזירים אותם לספסל הלימודים, דרך אגב. היה רגע... המסיתים האלה. כן, מה רצית לומר? כן. לא, יאו. פשוט נהניתי. אתה נהנה. לא, היה רגע, כי... אגב, היה רגע... אני ימים הראשונים שהגעתי לארץ, כן. לא ידעתי עברית, אז התחלתי ללמוד עברית. אחרי שנה כמעט שהתשוחה בעברית, אני מתחיל לקרוא את העיתונאות הישראלית. ואז אני אומר, וואלה, אבל מזרח התיכון זה לא ככה. חמינאי אמר משהו אחר, איראנים חושבים משהו אחר. אני זוכר בדיוק איזה עיתונאות התחלתי לקרוא, וראיתי למה הם מדברים ככה, בכלל זה לא ככה במזרח התיכון. ואז הגעתי למשפחה שלי, שעלו ב-1985, אמרתי, למה זה ככה זה נראה בארץ? כולם חושבים ככה? ואז הם חייכו, ואמרו, אנחנו לא מבינים למה, אבל אף אחד לא חושב כמונו. וזה בדיוק הניתוח. זה מה שאמא של אלי השלום הייתה אומרת לנו תמיד, שמסבירה לנו, אנחנו גדלנו עם ערבים. יש באמן שתי הערכות מצב. הערכת מצב של יכולות והערכת מצב של כוונות. הערכת מצב של יכולות תמיד זה אירוע קל, קר, מאוד... הוא פיזי, הוא חומרי. מאוד חומרי. אז אנחנו, הגוש הליברל המתמערב, הוא מצליח מאוד. אבל הערכת מצב של הצהרות, מכיוון שתלוי בחברה, ותלוי במסורת, ותלוי ברגשות, ותלוי בדת, ותלוי בהלכה, והזרם המתמערב הוא לא שם, הוא לא יכול לתת הערכת מצב של כוונות, האם הערבי מוחמד החמאסניק האנלפביטי, הוא אמיתי מתכוון, בתור הערכת מצב של כוונות, לתקוף או לא לתקוף. נכון מאוד. הוא גם מזלזל מלכתחילה גם, וצריך לעשות פה, לשים עוד נקודה. מלכתחילה, וזה כולנו חטאנו בזה, כולנו זלזלנו בחמאס, אבל כן חששנו מהחיזבאללה. כלומר, הצפון כן עמד כה בשנים האחרונות, כאילו, כמין, כאיום שעומד ומתקרב. שם היה את ה-100,000 טילים. לא רק 100,000 טילים, גם היכולת, ראינו את החיזבאללה נלחם בסוריה. כן, אני אתן לך שאלה, וכולי. אז גם היה הבדל, גם היה פה ברמה הרגילה, אז הזלנו בהם כמו אתה יודע, כמו בקפצונים. כן, רציתי לשאול שאלה. ואז לתקן מערכות מסוג זה, האם אפשר בכלל? ואם
כן, איך אפשר? להפוך אותם ליותר מזרח תיכוני, להבנת יותר... הבנה נכונה יותר של מזרח התיכון. תראה, אני התחלתי לפני, לא יודע, 20 שנה, אחרי שהיו לי אלפי סטודנטים ערבים, לימדתי, ולמדתי מהם יותר, וכתבתי את מה שכתבתי, ספר אחד, דיברנו עליו איתך, הבבל, מדריך למפגש בין מזרח למערב. התחלתי החל מקשר בין הורים וילדים, והגעתי למסעים ומתנים, וניסיתי להכניס את זה לציבור, לאט לאט. אתה יודע, אחד הדברים הכי קשים זה להבין חשיבה של תרבות אחרת. אתה אולי לא ער לזה, כי אתה רגל פה ורגל שם, אתה מכיר שתי תרבויות. תרבות היא נורא נרציסטית בטבעה. כל בן אדם מכיר איך הוא חושב, הכי קרוב. אחרי זה מכיר את הסביבה הקרובה, שהם חושבים בדרך כלל כמוהו. הוא קצת כמו דג, שחושב שיש רק מים מסביב. לך תסביר לו שמישהו אחר בכלל חושב אחרת. זה דורש קפיצה אינטלקטואלית לא פשוטה. לא פשוטה, ולכן זה, החלק הזה מאוד קשה. צריך לעבוד על זה, צריך ללמד אנשים, אבל יש לזה כל מיני שמות, לא ביקוש שליטה חיצוני, אפשר להסביר, דיברנו על כבוד והשפלה, אנחנו יותר עסוקים במימוש עצמי, אפשר לעשות מיליון חלוקות. אני אתן לך דוגמה פשוטה, כן. לפני שבוע וחצי, התקיים כנס, לדעתי, במכון הישראלי לדמוקרטיה, או באחד הדברים האלה, על הדתה בצבא, בגלל כל התקסים לפני הכניסה, התקסים של לוחמים. אתה רואה, יש לך צבא, צבא היבשה שלך, איך נאמר, מאוד יהודי. גם חיילים חילונים, גם זה, פתאום רוצים ציצית, פתאום, כי זה, גם כי במלחמה אין אתאיסטים בשוחות, זה ידוע, וגם כי זה הזהות שלנו. ופתאום פה בישראל, האינטלקטואלים, אני יודע, גרשון הכהן סיפר לו, הוא השתתף בזה, הוא היה בהלם. יושבים ומוטרדים מהדתה בצבא, מוטרדים מהדתה בצבא היהודי. עכשיו, אני מניח שיש כאלה בצבא וכו'. אם אתה מוטרד, אז מראש עולם המושגים שלך על איך נראית מלחמה, ומה מניע אנשים, ומה יגרו, הרי אף אחד לא יצא למלחמה, אני לא יצא, ישלח את הילד שלי למלחמה על עילת הסבירות, זה נראה לי, כן, מגוחר. אתה יוצא להישרדות, אתה יוצא על קיומו של העם היהודי וכו'. לכן אני חושב שזה, זה, זה, ואליהו מדגיש את זה כל הזמן. המערכת, כותב לי פה חבר, שהוא מהמערכת, כן, הוא כותב לי, שחלק מהבעיה זה לא רק הבייס התרבותי, אלא גם שאנשים משובטים במערכת, שדדי ברנע ונדב ארגמן זה כמעט אותו איש. כלומר, במובן הזה, לא בקטע רע, הם אנשים מעולים, הם באים מהיחידה המבצעית של השב"כ, אגב, לא מהערבים וכו'. אבל זה אותו ראש, המערכת שמה, וגם ראשי אמן למיניהם. לא זוכר איזה ראש אמן שיוצא דופן, יוצא מהקופסה, שובר, נגיד, מחשבה, נגיד, מהאמריקאים. הם כולם אותו דבר. זה ברור שהם פורשים, אתה מבין שאותו דבר. למה זה שיבוטים? כן, אחד הדברים שלי אמרתי באמן, באמת, זה קבוצה מאוד סלקטיבית, מאוד סלקטיבית של אנשים, שמינו אותם. האנשים שממוינים זה אנשים באמת יותר, באמת מערביים, מודרניים, עם חשיבה אנליטית, זה נכון. תראה, מה אנליטי? ב2:30 בלילה מתקשרים אליך. כן. אתה, הם מעלים אותך לשיחה הזאת. הרמטכ"ל, אלוף פיקוד הרום, מפקד האוגדה, ראש אגף מבצעים. יש ככה, ראש הבא גם איתם בשיחה. אולי מחר זה וכו'. תגיד לי, זה לא... מאיפה זה בא הנתק המחשבתי? אני באמת שואל את עצמי, לא לדווח למעלה ולא להוריד למטה. אני אגיד לך, תחשוב רגע שאתה עכשיו ראש אמן, ו... הוא לא ענה, הוא לא היה בשיחה אגב. כן, אבל נניח, לא משנה, ראש השבק. ובעצם, יש פה איזה קונצנזוס קבוצתי. הדבר הזה כבר נמשך שנים, זה לא התחיל אתמול. זה כבר אומר לפני, כוכבי אומר חמאס מורתע וכן הלאה, 15 שנה הוא יהיה מורתע, או צחי הנגבי אומר, אתה לא לבד, כולם חושבים אותו דבר, וגם בימין חושבים אותו דבר, וגם סמוטריץ' אומר שחמאס זה נכס. לא, הוא אמר את זה, לא אמר זה כן. איפה מה שהיה אחרי יום כיפור, העיף לך מסברה? רגע, אתה לוקח אותי לדבר אחר, אני רוצה לקרוא את הסרט בשאלה. זאת אומרת, תראה, אני חושב שקרה משהו שהתחיל מלמטה וחלחל לכל... אחרת אי אפשר להסביר תופעה כזאת רחבה. זה לא היה צדיק אחד בסדום.
לא היה צדיק אחד בסדום. אז זה לא כל כך עניין. אם היה שם מישהו דתי, הוא היה אומר אותו דבר לפי דתי. אני חושב שלא. אני אגיד לך משהו אחר. גם בימין, ואני יודע מה אומרים על סמוטריץ', הקונספציות, מדינות, קונספציה זה ניהול סיכונים. וכל המדינות מנהלות סיכונים, ואתה לא כל רגע יוצא למלחמה. אבל אתה צריך לעמוד מאחורי הקונספציה. מה זאת אומרת? אתה צריך שיהיה לך צבא שאם הקונספציה נשבית, לקח בחשבון. ברור. יפה. מה התברר לנו בשביל אוקטובר? שאין לנו צבא לעמוד מאחורי הקונספציה. יומיים לקח לצבא להתארגן. כלומר, מרוב שהיה פה שבר של הקונספציה, הצבא להתארגן כדי להחזיר את השליטה לתוך הדבר הזה. אז אני פה, אני לוקח אשמה כמי שחשב שנכון, שאפשר לשלוט בחמאס ואנחנו חזקים מהם, אבל אני לא מוצא את המקום של ה... באמת, איפה האחריות... כאילו, היה נראה לי שאם מהירים אותי באמצע הלילה לדבר כזה, במינימום שבמינימום, זה לוקח את זה ברצינות יותר. גם הם בכל זאת, אחד מוריד צוות טקילה, ראש הבא, אני בכוונה נכנס לעניין הזה, לא כדי להאשים, אני רוצה להבין איפה הבאג הפסיכולוגי פה. להוריד צוות טקילה... אתה אומר את זה בראייה לאחור בגלל התוצאות, לא בטוח... לא קשור, אבל גם ראש הבאג אומר, יש לו חשש שתהיה חדירה ליישוב אחד, למוצב אחד. להוריד את הטקילה. אז רק זה, מספיק? זה כאילו אתה מזלזל באמת באויב שלך ברמה כזאת. יש עמוד בעיות. תיכנס לראש רגע, שלפני זה היו המון התראות, אתה כבר רגיל להתראות. היה לפני שנה התראה, וגם בפסח הם רצו הייתה. הדבר השני, יש כל הזמן התראות. זה לא פתאום התראה. התראה הזאת קרה אסון. דרך אגב, התרגיל שהוא עשה סנואר זה בדיוק התרגיל של סדאט ביום כיפור. בדיוק אותו דבר. אבל עולה כסף לגייס מילואים, לא עולה כסף להרים טלפון למוצבים. רגע, רגע, רגע. במקרה הזה עוד 400 אנשי סדיר וכוננות עם שחר היה פותר את הבעיה. שום דבר, אם היו מודיעים בטלפון, אם היו מודיעים, זה מה שאני אומר. ביום כיפור יש לך תירוץ. אני אתן לך, ביום כיפור היה לך תירוץ אשר. כי לגולדה, לגייס פעמה, לגייס עוד פעם את המילואים, זה היה און עתק. פה מספיק שיחת טלפון לרפץ מושבים במשטרה. אראל, זה לא העניין של... אוקיי, נעזוב את זה. זה לא העניין של הכסף. אני מנסה להכניס אותך לראש של איפה קרתה הטעות. ואני אומר לך, כמה שלא תבדוק את עצמך, אתה אמרת מאוד יפה לפני רגע, וגם מה שאני הרגשתי, שאני אף אחד לא רוצה מלחמה, וחשבתי שיהיה בסדר, גם אני חשבתי, אתה אמרת, איך אמרת, חמאס הוא נסתדר איתם. אנחנו כולנו עשינו אותה. לא, אבל אם הייתי יודע, אני אומר לך אמיתי, אני פה אומר גם זה מעל של כתבי הצבא שלנו, הם מעלו בעבודה שלהם. כי אם הציבור הישראלי, למשל, היה מודע לתרגילים הללו של החמאס, והיו משדרים אותם, והיו נותנים לזה, שוב. מה, הם לא ידעו? חפרו מנהרות, ירו טילים, לא, יש שם אמנה של חמאס. אבל אתה מקבל מהצבא, אתה לא מקבל מהצבא. זה לא שהצבא בא ואמר לך, תשמעו, יש לנו, אתה יודע, יש את התוכניות האלה של החמאס וכו', ואנחנו חושבים שהם לא מסוגלים לעשות. הם אמרו הם אמרו וחזרו ואמרו בכל הזדמנות, ראשי הצבא שהחמאס מורתע, הם היו משוכנעים בזה בעצמם. אבל התשובה בגוף השאלה, כדי שתיווצר קונספציה, צריך שתהיה פחות או יותר תמימות דעים של 85-90% נקרא לזה מהקודקודים, כי אם לא, אז אין קונספציה, הדעות חלוקות. זה מה שקרה, השיבוט הזה שאתה מדבר עליו, ובסוף כולם נראים אותו דבר, נשמעים אותו דבר, חושבים אותו דבר, מדברים אותו דבר, הרי התוצאה, זה כמו להבדיל, לקחת עכשיו להיכנס לאיזו ישיבה של חרדים ולהתחיל לשאול מי פה מאמין שאין אלוקים. לא יקרה, נכון? אז יאמר לך את זה באים לך מסתברה. אני רק אגיד, וגם בחיבור אני חושבת שהיה פה... יש פה נטייה אנושית למצוא בי השם. כי אם הוא השם, אז אני בסדר. אבל האמת לא, היא... זה לא עניין של השמוע. לא, רגע, שנייה. את פה לא חושבת שעשה את זה בכוונה. לא, זה נטייה מאוד טבעית. אם זה ראש אמן וזה השם. אבל אמן לא השתנה לאורך השנים, ואנחנו כציבור קרה לנו משהו. קרה לנו משהו כציבור. אם אנחנו לא נכיר באמת, אז זה יחזור. קרה לנו משהו כציבור. לא, אנחנו רוצים חיים טובים, אנחנו לא רוצים לחשוב על מלחמות. מישהו כותב לי, הנה, ראש האגף למדיניות ביטחונית במל"ל הוא ראש אגף תכנון אסטרטגי הקודם. ראש האגף המדיני-ביטחוני במל"ל היום הוא ראש חטיבת מחקר הקודם. אז אתה ממנה את אותו אדם כל הזמן באותם תפקידים. אבל הראל, יש לך את המל"ל, שנייה, יש לך את המל"ל שאמור לתת לך, זה גם חלק מהפכה מסתברה, אמור להיות, אתה יודע, הם בכלל לא קיבלו את הדיווח על חומת יריחו על הדבר הזה. ובסוף זה אותם אנשים. אתה נוגע עכשיו בהפכה מסתברה, שכמובן צריך להוציא אותה מהמן. זה לא ייתכן שגוף, שהתפקיד שלו... לא איפה מזה, מלל עצמו הוא העתק של הצבא. לא, אבל הוא אומר פה איזשהו סוג של פתרון. זה נכון. הפתרון הוא... תביא אזרחים. קבוצת איפכא מסתברא עשו מן הצחוק. לאורך השנים, אף אחד גם לא הקשיב לה, לאורך השנים בחטיבת המחקר, וזה לא היה רציני כל הסיפור הזה. הקבוצה שאמורה לחשוב באופן רענן ואחר, היא לא יכולה להיות כפופה למעריך הלאומי שהוא אומר, אני לא רוצה להקשיב לכם וממנה אותם בכלל. זה צריך להיות גוף אחר שמגיע לראש הממשלה וכן הלאה,
לא חלק מהבד. וזה לא היה, נדמה לי שוועדת אגרנט אפילו המליצה על זה ולא עשו את זה. זה, המציאו, הקימו, רק שהוא לא זה. הראל, אבל גם אנחנו כציבור כשלנו, וצריך, גם אנחנו צריכים לקחת אחריות. גם אנחנו, כשתושבי העוטף זעקו, אני יכולה להגיד לך שאנחנו הפגענו בחץ שחור, כדי, שבועות על גבי שבועות, כדי שישחררו את הדר גולדין ואת שאר החטופים שם, את אורון שאול והאזרחים שנמצאים שם, שני אזרחים שצריכים לזכור שהם שם, אנחנו הפגענו שם, והתושבים שם זעקו את הדבר הזה. ומדינת ישראל, וזה לא משנה מי היה פה בשלטון, כולם התעלמו, כולם התעלמו. עכשיו, את יודע, אני לא אומרת שאת יודע, נתניהו אשם לבד, כי זה לא שהיה לו את הצבא שהיה מוכן להתגייס עכשיו לאיזושהי מערכה כזאת. ברור לי מה היה קורה. ברור לי שהם היו מורידים אותו מזה. אבל אנחנו כציבור קיבלנו את זה בסוג של שוויון נפש. אנחנו כציבור קיבלנו את אוטובוס, היה יותר מפחיד מה שאנחנו לא באותי. לא דיברתי הרבה זמן, אני רוצה להתחבר לענבל. זה התחיל במאי 2000, בבריחה מלבנון, לא ביציאה, בבריחה מלבנון, שארבע אמהות הריצו פה קמפיין, כמובן ממומן ומתוזמר על ידי האנשים הטובים. הבריחה הזאת הפכה את החזבאללה למשהו, לאחד הצבאות הכי מכובדים בעולם הערבי, הביאה לנו גם את החטיפה של שלושת החיילים, ואחרי זה את מלחמת לבנון השנייה. אותו דבר בזה, הפכנו להיות באמת חברה שרוצה ליהנות מהחיים, לא רוצה לשמוע. עד השביעי, 7 באוקטובר, נתניהו לא יכול להגיד מילה על חייל שידרוך על אדמת עזה, בשום מצב. אף אחד לא אומר... כשבאים לך בישיבת קבינט ואומרים, הצבא, התוכנית של השנייה, התוכנית של הצבא, ואני אומר, ואני מגלה, ואני לא מגלה פה סוד, כי זה הצנזורה כבר גיטה, שבאו לישיבת קבינט ואומרים לראש הממשלה, שהוא הפקד שאומרים לו, אתה הולך לאבד בתמרון קרקעי 1,000 חיילים, אין ראש ממשלה שיוצא לדבר כזה למלחמת ברירה, נקודה. עכשיו, יש פה עוד איזה עניין בעניין של הפער הפסיכולוגי. גם לא רוצים לשמוע אף פעם את הקסנדרות, את אומרי האמת. אתה זוכר, היה אחד דוקטור אמנואל ולד. נכון? אתם זוכרים את השם הזה? דוקטור אמנואל ולד, הוא כתב דוח ביקורת, רבין ביקש ממנו, דוח ביקורת על מלחמת לבנון הראשונה. אחרי שהדוח שהוא כתב אותו, משה וחצי לא הסכים לפרסם אותו, ורבין זרק אותו מהצבא, ואז הוא הוציא אותו אחר כך. עכשיו, אני אומר באמת, אני אומר באמת, זה כשלים פסיכולוגיים של כל המערכת. המערכת לא אוהבת ילדים רעים. היא לא אוהבת ילדים מבריקים, היא לא אוהבת אנשים שהם איפכה מסתברות, האיפכה מסתברות שלנו, שוב, אני לא רוצה להעליב אותם, אבל בדרך כלל זה תפקיד אחרון, זה אף פעם לא, זה לא המבריק, לא לוקחים לאיפכה מסתברה את הקצין הכי מבריק שיש. נכון מאוד. בלי לפגוע במי שיש. וזה תפקידים פחות ופחות, זה כמו שבשירות הביטחון הכללי שנים, המחלקה לערבי ישראל הייתה המחלקה הכי חלשה, עד שייחדו אותה עם המחלקה היהודית. מה שאני אומר, זה בגים פנימיים במערכת, שמעבר גם לתפיסה תרבותית, זה גם שימור עמדות בתוכו, אתה לא מסכים איתי, זה גם באקדמיה אותו דבר, והם משכפלים אחד את השני, הם נראים כמעט אותו דבר. אני אראה לך ראשי חטיבת מחקר, אני חושב שאני יכול להגיד לך בקלות מה הם הצביעו בבחירות כל פעם אחת. וזה לא אומר שאני לא מכבד את דעתם ואת עוצמתם האינטלקטואלית, אני רק אומר, בסוף זה מאוד מאוד משפיע על איך אתה קורא את המציאות. תראה, במדינה נורמלית גם האיפכא מסתברא הייתה צריכה לבוא למשל מנבחרי הציבור. אבל פה כששואלים שאלות, את ראשי מערכת הביטחון, זה תקיפה, זה קמפיין, זה השתלחות. זה מערב מתוכנן, זה הכל. אני מזכיר לכם גם את איך קוראים לו, את שטייניץ, כמה גיחכו עליו אז עם הכור הסורי, ובסוף הסתבר שהחנון הזה, שקצת פילוסוף חשב טיפה שונה, בסוף צדק. תשמע, זה לא רק זה, בכלל, הצבא יש לו נטייה לפלוט החוצה את כל מי ש... את יודע, טיפה מאתגר את המערכת. לא נותנים לאף אחד להתקדם, ואז אתה, את יודע, מי שנשאר, זה לא רק שהוא בינוני, זה גם מישהו שהוא מיישר קו. מה שצריך לזכור, שלפעמים האנשים הכי פשוטים נותנים הערכה יותר טובה מהאנשים הכי פשוטים. אז הנה, אחד האנשים, פשוט הוא לא, אבל הוא חבר טוב שלי וחכם, הוא לא רוצה שאני אומר, תשמע, הוא מבקש מחוץ לארץ שאלה, האם מתרחישי האימה, כולל אונס של נצים וכיוצא בזה, כל העינויים וכולי,
מישהו חשב על דברים כאלה, או שאמן אף פעם לא הגיעו במחשבות, נגיד, כאלה מטורפות לסנריו כזה. כלומר, סנריו שבו לא רק רצח, זה ידענו שהם מסוגלים לרצוח. אבל כאילו כל הארסנל וכל של פוגרומים של פעם ופרעות, אם הוא... לפי מיטב ידיעתי אפילו לא התקרבו לזה, להערכה כזאת. שום הערכה. כלומר, אם אני אחפש באמן, אני אגיד להם, חבר'ה, תוציאו לי מי שכתב מסמך שיכול לקרות כזה מצב שפורעים ייכנסו, כל זה, כולל אנשי ג'יהאד, כולל אנשי חמאס ויאנסו בעצמם, אין דבר כזה. אין דבר כזה. כי מה האמינו שהם לא, שהכבוד, כי אני זוכר שמישהו אמר לי, שהכבוד שלהם כלוחמים של האסלאם לא ייתן להם לעשות את זה. זה בולשיט. האמת היא, הם אותו דבר כמונו, חושבים כמונו, שואפים את אותם שאיפות כמונו לחיים נוחים וכלכלה משגשגת, הם רק מדברים אולי ערבית, זה ההבדל בינינו. והתשובה היא לא, יש תרבות, גם, אגב, גם בתרבות של מלחמות, יש תרבויות, אני לא רוצה שולחת רחוק, ללכת מאוד רחוק אחורה, אבל יש גם תרבויות, גם במלחמה, כמו שיש לנו, כמו שלצורך העניין, מה שאחותנו לא תעשה, לעולם לא נרצח אותה על כבוד המשפחה לא. אצלנו, נכון? לא משנה מה היא לא תעשה. בעולם גם יהודים בארצות המזרח לא עשו דבר כזה. יפה, וכשאתה רואה את זה בחברה הערבית, אתה לא יכול להבין, אבל זה המצב. אליהו. הייתה לי הרצאה באחד המסגרות הצבאיות, ובדיוק דיברו על אותם מאפיינים שלנו, מה שאנחנו רוצים, אז גם הם רוצים. ונתתי להם דוגמה, אמרתי להם, תסתכלו על ערבי יוש. היום ערבי יוש מסתכלים על ערבי עזה, איכות החיים של מי יותר טוב? ערבי יוש. גישה של מי לעולם החופשי יותר טוב? ערבי יוש ביחס לערבי עזה. איכות החיים של מי יותר טוב? הכנסה של מי יותר טוב? משכורת של מי יותר טוב? ערבי יוש הרבה יותר טוב ביחס לערבי עזה. ובכל זאת, אם מחר בבוקר שולחים את ערבי יוש לבחירות, במי הם יבחרו? בחמאס. איזה חמאס? חמאס שעשה דבר כזה לעזה. לכן השיקולים שלנו, המאפיינים שלנו, המדדים שלנו, זה רק טוב לנו. זה לא אומר שהחברה השנייה גם נמדד על בסיס אותם מדדים. אני חייב את זה. דוגמה יפה. שנייה. טוב, תגיד לי, אז מה המתכון לתיקון? בעיניך כפסיכולוג, עכשיו אתה לא, אתה בא כאילו מה המתכון לתיקון? אם אני אגיד לך שגם היום המבחנים לאמן וכל זה, בסוף יושבות בנות שבאות מבתי ספר מסוימים, ובוחנות בנות שיושבות מבתי ספר מסוימים, בלי לפגוע, בחרות על הכיף, חכמות, מבריקות וכולי, אבל הן באות מהצד השבע והשמן והטעים של החיים. אז רגע, בוא נעשה... אז בסוף כולם, זה אחד שני... אז רגע, הערה קטנה. אמן, יש את ה-8200 ויש את חטיבת המחקר. זה שני דברים מאוד שונים. אותם אנשים אבל בערך. עכשיו, לא, צריך אנשים שונים. בחטיבת המחקר, אתה יודע, זה אנשים באמת עם כושר אנליטי, סייבר ודברים כאלה. זה דבר אחד. בחטיבת המחקר צריך אנשים עם כישורים חברתיים. ב-8200. לא, בחטיבת המחקר. 8200 זה אנשים, אתה יודע, עם האזנות, עם הזה... גם שם יש בעיה. בא פה בחור, אמר, הכל פירמידה הפוכה, אין מאזינים. יכול להיות. אבל שם לפחות יש את הסייבר וזה, ופה צריך באמת חשיבה אנליטית, וזה הם מצטיינים, זה לזכותם. אבל בחטיבת המחקר, שזה המוח, זה המוח של אמן, חטיבת המחקר, שם צריך אנשים עם כישורים חברתיים, ואין. דרוזים, בדואים, לא תמצא שם, אוקיי? למשל. עוד קבוצות בפריפריה לא תמצא שם. בודדים. אני לא רוצה להגיד, בודדים אולי תמצא, ודאי זה לא הרוב. זה חבר'ה באמת, אתה יודע, עם חשיבה אנליטית וכן הלאה, ודווקא האנשים האלה הם מאוד חלשים, כמו שאתה אמרת, באינטליגנציה רגשית, בכישורים חברתיים, כי הם לא גדלו מה לעשות במשפחה מרובת ילדים ועם הורים סמכותיים. לא גדלו. הם גדלו בחברה אחרת לגמרי. אז אני שואלתי עכשיו לגבי התיקון הכללי, שזו שאלה שצריך לחשוב עליה, לא על רגל אחת. טוב, בסדר, זרוק לנו דברים. אבל אני עוזר לך, אם היית שואל אותי, הייתי עובד על משהו הרבה יותר לאומי. קורה פה משהו לאומי לא טוב. גם בהדחקה וגם בהתנשאות. אנחנו באים לשם, לא ידענו שהם בנו כאלה מנהרות. זאת אומרת, אנחנו מופתעים מהיכולת שלהם. מה קרה לנו? לא הרחנו אותם נכון. זאת אומרת, בוא נלך אחורה. למה לא הרחנו אותם נכון? כי זה עבודה ערבית? מה קרה שם? בנו יותר מנהרות מאשר בתל אביב. אם היו עושים את המאמץ הזה, היה רכב תחתית מתל אביב עד נהריה. למשל. כאילו, עם כל הכבוד, אני מסתכל על זה, אני אומר, תגיד מה, סינים, היינו צריכים לתת קונטרקט לעזה. יש התעשות, ויש זה שכחנו שאנחנו במזרח התיכון, ואנחנו הדחקנו את כל הסכנות, וחיינו לנו על הפרנג'י. עוד שאלה, מישהו שואל אותי, כי זו שאלה, נראה לי, אני הולך לעשות לך שאלות ותשובות. מישהו אומר, תשאל אותו, בבקשה, כן?
לגבי אנשים שהחליפו מחנה פוליטי בכלל, במיוחד בתקופות, כאילו, אתה, היו את זה, בארבע שנים האחרונות, זה מאוד מאוד בולט. מאיפה זה בא, מה זה, על מה זה עונה. דווקא פה אני חושב שכולם היו, חוץ ממני, שהצבעתי פעם מרץ, כולם פה ימין לאורך השנים. לא הייתי בא, האמת יודע, לא הייתי בא, לא יודע. 92. אני יכול לדבר על עצמי. כן. אני תמכתי בהסכם אוסלו. כן. אני בא מבית רוויזיוניסטי. אז כבר אתה נגוע. אבא שלי היה מפקד מחוז תל אביב באצ"ל. אני יודע. אמא שלי הייתה רופאה של בגין, של המשפחה וכן הלאה. אני בילדותי הייתי כמובן ימני. אחרי מלחמת יום כיפור הייתי בצלחנים. זזתי, שיחות אחרי המלחמה, זזתי שמאלה. הייתי שמאלני, ממש, מרץ. לאט לאט התחלתי לזוז ימינה. בטוטלת. אני אגיד לך מה אני באמת חושב על ימין ושמאל. אני חושב שימין ושמאל זה חלקי אישיות. לך, אראל, בלילה אתה שמאלני, בחלומות שלך. אני מנחש, אני לא יודע. אני אגיד לך את זה יותר אחר. רגע, רגע. אני אגיד לך את זה פרוידיאני. 12 וחצי, פרויד מגיע. אני אגיד לך משהו. הימין הוא העיד, והשמאל הוא הסופר-אגו של הציונות. זה הסיפור. אף לא שמעת, זה מעניין מה שאתה אומר. אני אגיד לך מה, כי הימין אומר את האמת. הוא אומר, אנחנו פה עשינו, מה שמשה דיין אמר, שהוא דיין ימני בנאום שלו שם. הוא אומר את האמת. הם רואים את היישובים שלהם, ואנחנו שם. עכשיו, או שאתה מקבל את זה, ואומר, זה זכותי, או שאתה לעולם תהיה חלש, ובסוף אתה תעזור. אז זהו, אז אני מתחבר לשאלה, סליחה, דוקטור, אני מתחבר לשאלה שלו. תסביר לי, למה השמאל, גם אם אחרי שכל אוסלו והתנתקות ולבנון נכשל, וגם שהערבים אומרים להם, לנו אין הבדל בין 67 ל-48, גם הקיבוצים מבחינתנו זה כמו יצהר וכמו בת עין. למה אפילו אז הם לא מסוגלים להגיד, אוקיי, רגע, אז מה שחשבתי הוא לא... איך אומרים, שמעתי את זה מהמקור הראשון, למה הם ממשיכים לאחוז, להידבק לעמדה הזאת שאומרים להם שזה לא זה? אז אני אעלה לך בשתי תשובות. תשובה אחת, יש מחלה שצריך להגדיר אותה, קוראים לה מחלת השלום. זה סוג של מחלה. זה מחלה שבה יש משהו... גרסה לטוויטר. עכשיו, רגע, רגע. הטוויטר מתפוצץ. לא, תראה, נגמר לנו, תזרור. לא, לא, לא. זה הכי חשוב. זה הכי חשוב. רגע. סתם, תמשיך. שלהם יש תרופה. תכף נדבר. ההמשך הוא לא, אל תחשוב, יש פה שני צדדים. חברים, דקה וחצי, קדימה. אם אני אוכל בשדקה וחצי, אני אגיד את זה. מחלת השלום זה מחלה שבה בעצם יש משהו כל כך רומנטי. מי לא רוצה שלום? מי לא רוצה שלום? ואז מה, אתה רוצה להגיד לי שהם לא רוצים שלום? אתה מדחיק תוקפנות, שים לב, אין תוקפנות בעולם, יש רומנטיקה, אחוות עמים. ואז, במבט הזה, עכשיו, אתה רוצה שאני אוותר על הדבר הכל כך רומנטי הזה? איך אני אוותר על זה? אז יש כאלה שהתפקחו באוסלו וכן הלאה, וזזו במפה, וזה מה שאתה שאלת. אבל אני רוצה להגיד שיש גם איזשהו משהו בשמאל שאין בימין. אני עכשיו לא יכול לסך את זה על רגל אחת בדקה. על רגל אחת בדקה, אולי בשמאל. מעניין. אין כלום בשמאל שאין בהם, עניין, אני סגור את זה. נגמר לנו הזמן. השמאל זה חברה של נפרדות, ויש שם יכולת יותר של חשיבה אנליטית, ודברים שמאוד חשובים, אבל בפגישה הבאה אני אדבר על זה, אני לא יכול לרגע לך. אני אשאיר משהו לפגישה הבאה. אני חושב שהאמת זה, אבל אני חייב לסיים, מה לעשות את הזמן. זה רק צריך להגיד, ב-18 לראשון, פתח תקווה. 18 לראשון, הופעה, וזה חשוב. 18 לראשון, פתח תקווה, לא, לא, זה... עם אימא שלך. הופעה מומלצת, הייתי. הופעה מומלצת, אני גם אגיע. אני רוצה להחמיא לך, ארז, זה הפאנל היחידי בכל ערוץ התקשורת שיהיה בו רוב מזרחי. תשימו לב. וואי, וואי. רגע. מה פתח? רק אשר כהן הורס. אני דור תשיעי בארץ, אני פלסטיני, אני כאילו מבחינת הזה. אני פה נציג ה... באמת, אנחנו נחשבים כאילו לא צריך. זה פלישתי כבר. בוא'נה, זה אתה ממלוכי. דוקטור עופר גרוסברד, מני אסייג, ענבל רץ, גילמור. פרופסור אשר כהן, המחנך דרור קפח, והמומחה לפרס ולאיראן, ולפרס ולאיראן, יוסיאן אליהו. למדי. לילה טוב. מדי אתה מכיר? מכיר. זהו, לילה טוב. אני יודע, זה היה מעניין, הייתי רוצה להישאר, אבל אני צריך...